כאן. לבינה, כדור טוב לחדד. לבינה ברחבה, והכדור הולך לערן לוי. איזה גול! 1-0 ביתר ירושלים. זה כואב בדקה ה-20. פעם ראשונה שהשחקנים של אלי כהן מפיקים התקפה ראויה במשחק הערב כאן בטדי. והכדור ברשת של ארקין. איזה סיום נהדר. קלאסי, מושלם של ערן לוי. תראו איך הוא מגיע אל הכדור הזה, בום, לפינה עם החלק החיצוני של הנעל. כמה שחקנים אתם מכירים בכדורגל שלנו שמסוגלים לבעוט כך לשער? יופי של התקפה של ביתר ירושלים שהתחילה הצג לבינה שהיה רדום מתחילת המשחק, הכניס כדור עומק טוב מאוד לשי חדד. שי חדד מכניס כדור רוחב מצוין לערן לוי שבתזמון מצוין מכניס את הרגל במיומנות מאוד גבוהה עם החיצון לפינה הרחוקה.